בימים הקרובים יפרסמו חמשת הבנקים הגדולים את דוחות הרבעון הראשון. למרות דיבורים על רפורמות במערכת הבנקאות, האנליסטים צופים רבעון רגיל עם רווחיות של 1.5 עד 2 מיליארד שקלים. שלום לעדי סקופ מ-IBI. שלום. שלום לאלון גלזר מלידר שוקי הון. מה צפוי לנו בדוחות הרבעון הראשון? האמת היא שבאמת רבעון יחסית רגוע, גם הדברים החשבונאיים שבדרך כלל משפיעו לרווחי אמון, הפעם יחסית רגועים. וגם לא נראה מעט מאוד הפרשות גבוהות, מעבר להפרשה חד פעמית שהמפקח על הבנקים בקשר למשכנתאות, שזה לא סכומים גדולים וגם לא כל הבנקים יעשו אותה. ובהפרשות הרגילות לא נראה הפרשות, אין משבר, אנחנו לא נראה את כל הרעש הגדול מסביב. בדוחות הבנקים, בגלל שהם התנהלו נכון כנראה מהבחינה הזאת בשנים האחרונות, אנחנו נראה בסך הכל מספרים רגועים, ואז אנחנו נגיע לתשואה של בין 8-10% בכל הבנקים למעט בנק מזרחי, שממשיך להפגין תוצאות מצוינות עם תשואה לדעתי של 12%. אני חושב שהתוצאות של רבעון זה או אחר פחות חשובות, יותר חשוב מה יעשו הבנקים במהלך השנה. וכרגע יש מצב מאוד מעניין. מצד אחד, המחירי המניות הבנקים נסחרים בממוצע של פחות מ-80% על ההון. זה מגלם איזושהי פסימיות לגבי הפעילות הכלכלית, רמת הרווחיות של הבנקים. ומצד שני, אנחנו רואים שהרחבה המוניטרית שמתרחשת כבר כמה שנים, גם בארץ וגם בחול, שופכת הרבה כסף זול לתוך שוקי החוב והמניות. אנחנו רואים למשל את ה-S&P בשיא כמעט של כל הזמנים, את הדאקס בשיא של כל הזמנים, והכסף הזה לאט לאט גם מגיע לשווקים בארץ. בארץ זה נתקע משום מה בתחום הנדלן, ולאחרונה בנק ישראל מנסה לעצור את עליית המחירים, ויש סיכוי טוב שנראה את הכספים, תוצאה הכסף הזול שיש בעולם, מגיעים גם לשוקי האג"ח והמניות. אני חושב שבדוחות הרבעון הראשון, מי שמעניין לעקוב אחריו זה בנק לאומי, שהייתה לו שנה מאוד מאוד חלשה ב-2012, על רקע חילופי המנכ"לים, והרבה מאוד הפרשות שהם ביצעו גם על חובות של המגזר העסקי, וגם רפורמות מבניות בתוך הבנק, בעניין העובדים ובעניינים אחרים. אתה חושב שאנחנו כבר צפויים לראות רבעון רגיל ברבעון הראשון? הרבעון הראשון יהיה רבעון רגיל. אני לא יכול להגיד מה יהיה בהמשך השנה, כי ראינו את לאומי מפתיע בשנה האחרונה כל פעם עם משהו אחר. חלק אולי דברים טובים כמו הפרשה לעובדים כדי להראות איזושהי התייעלות בעתיד, אבל ראינו את הפרשה של, של חול, ראינו רווחיות נמוכה מאוד בחברה לישראל. קשה לדעת אם המשך השנה תהיה טובה. אני חושב שהרבעון הראשון, בינתיים לאומי לא משדר איזה שהם הפתעות שליליות ברבעון הנוכחי, ולכן אנחנו נחזור את לאומי עם רווח יחסית גבוה, עם עוד רווח חד פעמי ממכירת מניות מגדל ברבעון הראשון, ולכן לאומי הפעם כנראה יצר דוח טוב. המשכנו מלאומי שעבר שנה קשה בעקבות חילופי המנכ״לים. בשבועות הקרובים אנחנו צפויים לשמוע למנכ״ל חדש בבנק מזרחי טפחות. מה יקרה שם בשנה הקרובה? עד כמה ההצלחה של מזרחי טפחות בשנים הקרובות הייתה בזכות אלי יונס? והאם במנכ״ל הבא יצליח לשחזר את ההצלחה לאורך זמן? בעיניי כל מגיע הרבה מאוד קרדיט לאלי יונס. אני חושב שהוא לקח בנק שהוא צמח, הוא ידע לזהות את התחום של משכנתאות, אולי גם לפעמים יש גם מזל בזה, אבל אני חושב שבסך הכול עשה מיזוג מרשים מאוד בין טפחות למזרחי. חלק גדול מאוד מהתוצאה של מזרחי, תודות ליונס. אני חושב שכל עוד לא נראה פגיעה דרמטית בשוק הנדלן, מזרחי כבר נמצא על מעין טייס שיהנה מהרווחיות ומה שהוא יצר בשוק המשכנתאות, וכל עוד לא נראה איזה באמת שחיטה של המחירים בנדלן למגורים, הם ייהנו מזה. אני לא חושב שמנכ״ל חדש ילך ויהפוך את הבנק. יש עסק טוב, אתה יודע, אם זה לא מקוקל, למה, לא, למה לנסות לתקן את זה? נראה לי שהמנכ״ל החדש בשלב הראשון ייהנה ממה שנוצר בשנים האחרונות בבנק. אם אתה יודע, אולי שינויים קלים, אבל בינתיים מזרח ימשיך להציג תוצאות טובות עם מה שאל יונס עשה. אני מסכים עם אלון. יונס הצליח לבנות פה בנק, העמיד אותו על פסים שכל עוד אין איזו ירידה של 20-30% במחירי הנדלן במשך שנה, שנתיים, וקפיצת מדרגה מטורפת באבטלה, הבנק הזה ימשיך לייצר תשואות מאוד יפות, דו ספרתיות על ההון, בלי קשר למי יחליף אותו לדעתי. בחודשים האחרונים הבנקים סופגים ביקורת חריפה בעניין האשראי לטייקונים, האשראי לנוחי דנקנר, למוטי זיסר ולווים כמותם שבעצם מינפו את עצמם לדעת וקיבלו אשראי מהבנקים, זוכים ליחס מיוחד. ועדות חקירה החלו בנושא הזה. עד כמה אנחנו צופים לראות שינוי במערכת הבנקאות, ביחס שלה ללווים הגדולים במשק? אין ספק שמי שיבוא בעתיד לנסות לקבל הלוואה לרכישת אמצעי שליטה, הלוואה ממונפת, יהיה לו הרבה יותר קשה לעשות זאת בעתיד.
וגם בהתנהלות עכשיו אנחנו רואים מצבים שבו הדבר הנכון לעשות זה למחוק חוב בכמות מסוימת כדי להבטיח החזר לבנק, פתאום קמה צעקה ציבורית שכזאת שהבנק צריך נאלץ לסגת מהכוונות. אין ספק שזה משפיע גם עכשיו על ההתנהלות היומיומית. זה מעניין, המחאה הציבורית לא הגיעה לבנקים ב-2011, וגם ב-2013, לדעתי, ברגולציה ובתקנות קשה להגיע לבנקים. ובאופן מפתיע, הציבור הצליח להגיע לבנקים, לדעתי הבנקים ממש מפחדים מאותו, בעיניי קצת גל פופוליזם, שבא ואומר, אל תמחקו כמו ש... אני אומר, אל תמחקו את החוב של נוחי, למרות שאתם יכולים לקבל חלק. זה היה הצד הנכון של בנק לאומי לעשות, כלומר, זה ממש התנהגות שהייתה בעיניי, בנקאית לא נכונה, אבל ציבורית כנראה הבנק הרגיש ונאלץ לעשות את זה, ואני חושב שזה מה שאנחנו רואים עכשיו, כלומר למעשה, גם עכשיו אולי בסיפור של עסקה, של לאן מתגלגל סיפור IDB, נראה שהבנקים בעיניי יעדיפו לשבת כמה שיותר בשקט, למרות שאולי ההתנהלות הנכונה מצידם הייתה כן לנסות לכוון את זה לאן שהדברים מתאימים לבנק. נראה לי שבעצם המחאה הציבורית הגיעה לבנק בדלת האחורית באופן מפתיע. ואם אנחנו מנסים להשליך מהלחץ הציבורי שצריך להוביל לשינוי בקבלת ההחלטות בצמרת בנק לאומי, האם הלחץ הציבורי להערכתכם יצליח גם להביא לשינוי ברמת התמחור של השירותים הבנקאיים למשקי הבית? באופן מפתיע, המחאה החברתית לא עובדת מול הבנקים, כנראה כי הם יכולים להתחמק, אתה נותן, לוקח להם את מוריד להם את העמלות, הם יעלו את הריבית. הם יעברו למגזרים אחרים, בניגוד, זה לא קוטג' שזה מוצא אחד, או דמי ניהול לקופת גמל שזה מוצא אחד, ולכן באמת בעיניי, גם אם, ואנחנו נראה את זה גם בתוצאות, שיש פגיעה, אבל פגיעה מאוד מינורית, אני לא רואה בינתיים את המחאה החברתית מגיעה לבנקים, גם עוד רגולציה אני לא בטוח שצריך לעבור שם. מה לגבי הרפורמות שאנחנו רואים עכשיו בכנסת, תעודת זהות בנקאית, או פתיחת חשבון באינטרנט? אני חושב שכל הצעדים שמנסים לעשות הם צעדים יפים, מבורכים, אבל הנקודה הכי חשובה כאן היא לייצר תחרות למתן אשראי כמונאי. יש תחרות במגזר העסקי, יש את האשראי, את השוק החוץ בנקאי, אבל אשראי למשקי בית, ללקוחות, אשראי לדיור, אין תחליף לבנקים. וכל עוד אין גוף נוסף שיוכל לתת אשראי, המרווחים שם יהיו גבוהים. זה המקור הרווח העיקרי של הבנקים יחסית לסיכון, וזה לא במקרה שהמרווחי האשראי במגזר הזה הם הכי גבוהים. וכל עוד זה לא ישתנה, זה ימשיך להישאר גבוה. עדי, אלון, תודה רבה. תודה. תודה.